כן, יש שם פרפר. One landed on him, he freaked out. Oh no, you're okay. Look at that glow. And here's the guy that does it. Oh, wow. Good morning. Hi. Hi. בוא נלך מהצד הזה. תראי, זה עם הירוק. זה זה. יו, כמה הוא יפה. את רואה את זה? הנה הוא פה על העץ. אוי, נכון. איזה יופי. נכון, יוני? הפרחים האלה היו מחרובים לשם. כן, נכון, נכון. לא, זה לא דפני. מה קרה, חמור? זהו. יאללה, אנחנו הולכים, בוא. אוי, יוני, תראה במראה. מה זה? יוני. מה זה? No, he's still freaked out. Tov, as Nilef. One landed on him, and that was the end of that. Oh. It's okay. Not his first time. Not his last time. Bye-bye. Thank you. Thanks. Let's share it. We're going to get a photo of him. Hi, I see you. All day.